טוב, אז היום אני אעשה לכם מדריך לנולי היל. נולי היל נראה ככה כמו שעשיתי מקודם. אז בואו נתחיל את המדריך. הדבר ראשון שצריך לעשות זה לדעת את המיקום אצבעות. עכשיו, יש כל מיני מיקומי אצבעות לנולי היל. יש כאלה שאוהבים להוציא את האצבע החוצה, יש כאלה שאוהבים לקפל אותה, יש כל מיני שיטות. השיטה שלי היא כזאת. לשים כמובן את האצבעות בנולי, לשים אצבע אחת על הסוף של הנוז, כאן בערך, ואת האצבע השנייה לקפל ולשים באמצע. עכשיו, כשאתם ככה, פשוט להטות אותם טיפה ככה, שהם יהיו בזווית. ככה. ואז זה פשוט נראה ככה. ואתם מנסים לעשות שהזווית תהיה בערך 30 מעלות לשם. ואז יוצא לכם נולי היל. עכשיו, אחרי שאתם בעמדה הזאתי, אתם צריכים לגרוף לנולי היל. עכשיו, הגריפה היא בעצם קודם כל לתת את הפופ בעמדה הזאתי, לתת את הפופ, וכשאתם מביאים פופ, כשהאצבע בסוף הטייל, בסוף הנוז, אז הפופ בעצם מושך את הסקייט לכיוון נולי פליפ. עכשיו זה טוב, זה מה שצריך להיות לכם. כשהסקייט בא להסתובב לנולי פליפ, אתם פשוט גורפים את האצבעות לנולי היל, וזה יסתובב לנולי היל, אתם פשוט תנסו ללחוץ כמה שיותר כלים. בערך. אז כן, זה בערך הדברים שאתם אמורים לדעת. בואו נחזור על השלבים. עמידה ככה, נותנים פופ בסוף התה, בסוף הנוז, לתת את הגריפה לפה. ממש, הגריפה לא אמורה להיות כמו פליק, היא אמורה להיות ממש שמזיזים, מחליקים את שתי האצבעות לכיוון הטייל, ככה. עכשיו, אני אוהב לשים את האצבע הזאתי, האצבע האמצעית שלכם, פשוט לשים אותה טיפה מעוגלת, טיפה מקופלת, בדיוק באמצע הקרש. ואז זה פשוט מביא לי יותר פליק. עכשיו, יש כאלה שאוהבים להוציא את האצבע מהקרש ולהטות אותה טיפה יותר. ככה בערך, 45 מעלות הטיה, וכשהאצבע הזאתי פשוט ממש יוצאת החוצה. לי זה די קשה, אבל יש כאלה שאוהבים את זה. תנסו כל מיני שיטות, רק אל תשכחו פשוט להטות את היד. רק כשאתם מטים את היד, זה יצליח לכם. אותו עיקרון לנולי סוויט שיל, רק שבסוויט שיל אתם לא חייבים להטות את האצבעות ממש, אתם יכולים להשאיר אותן ישרות. לי יותר נוח טיפה יותר עדיין להקם אותה, אבל בסוויט שיל אתם צריכים ממש לגרוף קדימה בשביל שהסקייט ימשיך לזוז ולא פשוט יהיה סוויט שיל במקום. אז זה בערך היה המדריך. אם תרצו עוד מדריכים אני אעשה. אני חושב לעשות לנולי אוסי ולפרונט סייד היל אולי, או נולי הארד פליפ. טוב, כן, זהו, תודה שצפיתם, וביי, תעשו סאב. זהו.